החלטנו להביא ילד. ותגידו, אתם רוצים לגדל אותה כאן, בשכונה? כן. גם השכונה הזו ממש משתנה. אתה יכול לא להישען על העץ? סליחה, גבר. תוך שנה-שנתיים האזור הזה טירוף. קראת לי אמא שלי זונה? חתיכת פשיסט! זהר ממקום! הפליט הזאת, זה הפליט. תנסה לעצור אותי. אני מקפיצה. זה אבא מדהים. אז זה רגע שלי, אבל.